תן לי שם, גיל, מועדון. איתן פופה, בן 17 עד 18, מג'ודותים נהריה של בוטמיה. אוקיי, פעם ראשונה שאתה יוצא למחנה? למחנה אימונים בחו"ל, כן. איך הייתה הרגשה הכללית? הייתה הרגשה מאוד מאוד טובה, היה מאוד כיף. אוקיי, מבחינת ג'ודו? מבחינת ג'ודו הרמה הייתה מאוד גבוהה ואינטנסיבית, והרמה הייתה פה גבוהה בג'ודו. מחנה אימונים, היו יריבים רציניים? היו יריבים גדולים ורציניים, כן. אוקיי, איך היה במלון? במלון האחרון החדרים היו ממש טובים. אבל לא יודע, ממש יפה וממוקם גם במקום מאוד יפה. כן, עשיתי סנואובורד וזה הייתה פעם ראשונה, זה היה מאוד מאוד כיף. אוקיי, סבבה, משהו שהיית רוצה לשפר? קצת את האוכל האמת, שלא תמיד היה מבחר, ואכלנו אותו דבר כל הזמן, בקשר שלו. אוקיי,